אף על פי שבירושלים שהיא עיר המוקפת חומה צריך לקרות בה מגילה בט"ו באדר בכל שנה ושנה, מכל מקום בשנה שחל פורים של קרחים המוקפים חומה, דהיינו ט"ו באדר בשבת, יש להקדים קריאת המגילה ליום 14 באדר, דהיינו ביום השישי, שגזרו חז"ל שלא לקרוא את המגילה בשבת, כי הכל חייבים בקריאתה, ואין הכל בקיאים בקריאתה, גזירה שמא יתננה בידו, ויציאנה מרשות היחיד לרשות הרבים, או שיעבירנה 400 ברשות הרבים, ויולכנה אצל בקיא לקרות בה. ועוד שעיניהם של עניים נשואות למקרא מגילה, לקבל המתנות לאביונים, וזה אי אפשר בשבת, נמצא שבשנה, האי תושבי ירושלים, שווים בזמן חיוב קריאת המגילה לכל העולם, שקוראים המגילה ביום השישי. מי שנאנס ולא קרא את המגילה ביום שישי, והוא מהמוקפים, אף על פי כן לא יקרא את המגילה בשבת, שהוא יום ט"ו. וכן נער שנעשה בר מצווה בשבת, שהוא יום ט"ו אדר, אינו רשאי לקרוא את המגילה בשבת, וטוב שיגמרו את ההלל בשבת בלי ברכה. לכתחילה מצווה מן המובחר לקרות המגילה בעשרה לפרסומי ניסה, ואם אין שם עשרה, קוראים את המגילה בפחות מעשרה וברכותיה בתחילה, אבל לא יברך ברכה אחרונה אלא בעשרה, שאין ברכה אחרונה אלא מנהג, ולא תקנו לאומרה אלא בציבור. וכן הקורא את המגילה בביתו להוציא את בני ביתו, מדי חובתן יברך עליה שלושת הברכות שלפני המגילה, אבל לא יברך לאחריה ברכת הקל הרב את ריבנו, אפילו כשקוראים המגילה בזמנה הדין כן. וכן המנהג בירושלים תיבנה ותקומם, וכן יש להניג בכל מקום. ומי שמברך ברכה אחרונה של מגילה כשאין עשרה, הוא מכניס עצמו בספק ברכה לבטלה, ואין עונים אחריו אמן. ומכל מקום, אם יש שם עשר נשים ששומעות המגילה לצאת ידי חובה, רשאי הקורא לברך לאחריה, כיוון שעל כל פנים יש בזה פרסומי ניסה, ואפשר שאפילו קטנים וקטנות שהגיעו לחינוך מצטרפים לעשרה לפרסומי ניסה לברכה אחרונה. המתנות לאביונים יש לחלקם לעניים ביום השישי, ושעיניהם של עניים נשואות למקרא מגילה, כי בשעת הקריאה מרוב חיבת הנס הלב פתוח לתרום בעין יפה לטובת העניים. וכל המרבה במתנות לאביונים הרי זה משובח, שאין לך שמחה גדולה ומפוארה כאדם המשמח לב עניים יתומים ואלמנות וגרים, שהמשמח לב האומללים האלה דומה לשכינה שנאמר לאחיות רוח שפלים ולאחיות לב נתקעים. וחובת מתנות לאביונים שתי מתנות שיחולקו לשני עניים, ואף על פי שמצד עיקר הדין די בנתינת פרוטה לכל עני, טוב ונכון לנהוג עין יפה ביום זה במצווה יקרה זו, כמו שכתבו כמה אחרונים ששיעור מתנה לאביון יהיה כשיעור סעודה של פת במשקל שלוש ביצים או שווי סעודה כזאת. יום השישי, שהוא י"ד באדר, מותר בעשיית מלאכה לבני ירושלים, שלא נהגו איסור בעשיית מלאכה בפורים אלא בזמנו, דהיינו ביום ט"ו, אבל כשמקדימים קריאת המגילה לערב שבת, לא נהגו איסור כלל. מכל שכן שמותר להסתפר לכבוד שבת, ואומנם יש מרבני ירושלים שפסקו להחמיר בזה, אבל אין דבריהם מחוברים להלכה, והעיקר להקל בזה והמחמיר תבוא עליו ברכה, אולם ביתר ערי הארץ המנהג שלא לעשות מלאכה בערב שבת, הואיל והוא פורים שלהם בזמנו, ורק להסתפר לכבוד שבת מותר. ביום השבת בירושלים יש לומר ועל הניסים בכל תפילות השבת, שהרי הוא יום ט"ו באדר, שהוא פורים של קרחים המוקפים חומה, שירושלים נמנית עליהם, וכן יש לומר ועל הניסים בברכת המזון של סעודות שבת. בשבת שהוא ט"ו באדר בירושלים מוצאים שני ספרי תורה, כשמסיים המשלים קריאת פרשת השבוע ואומר קדיש, קורא המפטיר בספר שני פרשת ויבוא עמלק עד סופה, ואין צריך לכפול לפסוק האחרון, ואומר קדיש, ומפטיר פקדתי את אשר עשה עמלק. כהפטרת שבת זכור, ביתר ערי הארץ מוציאים ספר תורה אחד,
וקוראים בפרשת השבוע ומפטירים גם כן הפטרת השבוע. בשבת שהוא תתווה אדר בירושלים שואלים ודורשים בעניינו של יום הפורים. אף על פי שאין עושים סעודת פורים בשבת בירושלים כשחלס תתווה אדר, אלא ביום ראשון שהוא תזיין באדר, מכל מקום נכון לעשות עוד מנה מיוחדת לכבוד פורים ולצרפה לסעודות שבת ולשתות יין או שחר ויתר משקאות לזכר הנס. יום תתווה באדר שחל בשבת אסור למוקפים לטלטל מגילת אסתר, שכיוון שגזרו חז"ל שלא לקרות מגילת אסתר בשבת בפורים, לצאת בה ידי חובה, משום שלא יעברנה 400 ברשות הרבים, ויש עליה תורת מוקצה, אל כך אין לטלטלה, אבל בשאר שבתות השנה מותר לטלטלה, שהיא ראויה לקרות בה. קטן תושב ירושלים, הנעשה בר מצווה ביום שבת תתווה באדר, יוצא ידי חובת מגילה, בקריאתה שבערב שבת ואינו רשאי לקרותה בשבת, וטוב שאומר הלל בלי ברכה. ביום ראשון שהוא תזיין באדר עושים סעודת פורים על פי האמור בירושלמי, שהטעם שאין לעשות פורים בשבת משום שנאמר לעשות אותם ימי משתה ושמחה, עת ששמחתו תלויה בבית דין, יצא שבת ששמחתו תלויה בידי שמיים, כלומר ששמחת שבת אינה מתקנתם של מרדכי ואנשי כנסת הגדולה, אלא הלכה קדומה בידי שמיים, כמו שאמרו בספרי, וביום שמחתכם אלו השבתות, ועל זה סמכו לומר בתפילות שבת ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקוראי עונג, ולכן יש לעשות הסעודה ביום ראשון. מכל מקום נכון לעשות עוד מנה מיוחדת לכבוד פורים ולצרפה לסעודות שבת ולשתות יין או שחר ויתר משקאות לזכר הנס. ביום ראשון שולחים מנות איש לרעהו, שתי מנות לאיש אחד, וכל המרבה לשלוח לרעים הרי זה משובח. ויש מחמירים לשלוח מנות גם בשבת במקום שיש עירוב, והמחמיר תבוא עליו ברכה. ואין בזה כל איסור, בדיעבד כשכבר שלח מנות לרעהו בי"ד יצא ידי חובה, ומכל מקום טוב ונכון לחזור ולשלוח מנות ביום א' תזיין באדר. ביום ראשון תזיין אדר בירושלים אין לומר וידוי ונפילת אפיים, כיוון שהוא יום משתה ושמחה, ואם חל יום פקודת השנה של אביו או אמו בתזיין אדר ורגיל להתענות בו, לא יתענה כלל בשנה זו, כיוון שעליו לקיים מצוות סעודת פורים ואינו צריך לעשות התרה לשם כך. כשעושים סעודת פורים ביום ראשון אין לומר ועל הניסים בברכת המזון, כיוון שאינו יום פורים ממש, והוא רק תשלומן לסעודת פורים, ונכון לנהוג לומר ועל הניסים באמצע הרחמן, ואם עשה סעודת פורים במוצאי שבת לא יצא ידי חובה. דיני אבלות נוהגים ביום ראשון תזיין אדר, אף על פי שמקיימים בו ביום סעודת פורים, ואף על פי שבפורים משולש קוראים את המגילה ביום י"ד אדר, ואין בו מצוות סעודת פורים, אלא סעודה לבני ירושלים היא ביום ראשון, כל מקום אין אבלות נוהגת גם ביום שישי י"ד בו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.